היי חבר'ה, בוקר טוב, שבוע טוב, מתחילים שבוע חדש, 9/9, חתימה טובה, כתיבה טובה. לפני, רק ככה שאני אתחיל, הודעה, מוטי כאן אצלנו, בשעה טובה, ילד חדש התווסף למשפחה, אז הוא די עסוק, הוא בבית חולים עם האישה, אז אנחנו מצטערים, אנחנו מעט איטיים פה בתגובה שלנו, מאוד משתדלים. טוב, בואו נעבור חבר'ה לסקירה. רק שנייה אחת ברשותכם, אני מיד ממשיך. טוב, אז הנה אני ממשיך, רק התקנו אותי שלגבי מוטי, זו ילדה שנולדה הלילה בשעה טובה, למעשה שעת בוקר מוקדמת. אז שוב, אני מתנצל אם אנחנו מתעכבים מעט בטלפונים, אנחנו מאוד מאוד משתדלים, למי ששומע את הסקירה. סך הכל, מי שזוכר, שבוע שעבר, בתחילת השבוע, התחלתי להמליץ על ההתחזקות של האוזי, אבל לא המלצתי על האוזי דולר, המלצתי יותר על הקרוסים של האוזי, על היורו-אוזי, על הבריטי-אוזי וכדומה, וכנל המשפחה שלהם, שזה יורו-קיווי, בריטי-קיווי, שעשו מהלכים נפלאים. היו רמות מדויקות, היה צריך המון סבלנות, צמדים לא פשוטים, אבל בסך הכל עשו עבודה יפה. היו פה ושם עוד כל מיני המלצות שעשו מהלכים קצרים יותר, ארוכים יותר, לא רלוונטי. אבל ביום שלישי, קיבלנו מוד עבודה 3 יפהפה בדולר קנדי, וגם בערב של יום שלישי היה רזיאל יפהפה על הזהב, על הזהב. זה היה ביומי. סך הכל מהלכים מאוד יפים, אני לא יכול להגיד שמקסמנו רווחים על הצמדים האלה, סך הכל ערב חב, עשינו באמת מאמץ לסגור כמה שיותר טרידים ולצאת לחג בשקט, וככה היה. אז זהו, סך הכל שבועיים, חודש למעשה אוגוסט מאוד לא פשוט, אבל מסתיים בצורה מוצלחת, ברוך השם, שעה טובה. עכשיו אנחנו מתחילים שבוע חדש, ונכון לאתמול לא מצאתי סטאפים, עברתי על הגרפים, לא מצאתי, ועדיין מי שמאוד מעניין אותי, וזה מה שרשמתי הבוקר בפייסבוק, זה היינים, צמדי היין. למרות שיש בעיות קורלטיביות, יש בעיות עם הגרף השבועי, עדיין יש לנו פרש מאוד יפה על הדולר יין, ובסך הכל על הפרנק יין ועל היורו יין, יש לנו רמות טכניות שכדאי לעקוב אחריהם למחירה. שוב, אין תמיכה של המתנדים, אין תמיכה קורלטיבית, אבל אלה צמדים שבזמנו נתתי סקירת גלי אליות על הדולר יין, על האחת, שתיים, פרה שני, ולכן אני מחפש כל הזמן שורטים על היינים בשאיפה לתפוס את הגל השלישי, במידה ואני צודק. ולכן אני כל פעם לוקח מהלכים, נבלם באיזה נקודה, סוגר, וממתין שיבנה הסטאפ, אבל לא נבנה לי עדיין ברמה השבועית. סך הכל היו לנו מהלכי שורט יפים בפרשים, גם ביינים, אבל כרגע אני שוב פעם מחפש להצטוות לירידות, למרות ניגוד קורלטיבי שיש לי כרגע בגרפים מול האוזי, מול הקנדי, וכמובן מבחינת מתנדים. אבל מאוד מעניין אותי הדולר ין, ציינתי את זה בפייסבוק, וכמובן שאם דולר ין ירד, אז גם יורו ין ירד, ובריטי ין ירד, מי יותר, מי פחות, למעט אולי תגובה לאירוע כלכלי כזה או אחר. נכס נוסף שמעניין אותי, זה הדלק. כאשר, שוב, הוא לא עומד כרגע בקריטריונים, אבל אני די בונה על אפשרות ירידה בדלק. די בונה על אפשרות ירידה בדלק, לא בגלל המצב בסוריה, לא בגלל עניינים כאלה, אני מחפש את הדלק לשורט, אני זוכר את הגרף השבועי, אני זוכר את הרזיאלים השבועיים, יש גם נושא של קווי התנגדות, מומנטום שבועי מתהפך, צריך סבלנות, מאוד מעניין אותי, יכול להסתדר לי עם העניינים. בזמן האחרון אנחנו מרגישים תאוצה ברכישה של רזיאלים ופרשים והמטרה וקורלציות. חבר'ה, כדאי, זה נכון, התגובות טובות, זה עובד נכון. תראו מה כותבים בפייסבוק אנשים שלא בהכרח למדו אצלי. מה הם עושים הפרשים בטווחים קצרים, בטווחים ארוכים? יש חבר'ה שהתחילו להשתמש בזה אפילו לאופציות בינאריות ברזיאל וקנו קורלציות. ויש כאלה שבמקום להיכנס לקורס פשוט קנו את כל הערכות של הפרשים, הרזיאל, שלושת הפרשים, המטרה וקורלציות. כדאי, זה עובד, זה נכון, זה הגיוני, דורש סבלנות להבין, זה לא משהו שהוא מין קסם כזה שאתם קוראים וזהו, הכל עובד. לא, צריך הבנה, צריך חשיבה. ולהזכיר לכם שאנחנו מתחילים את העבודה עם קרן מכבים 770. אני בשאיפה לקחת את כל הקרנות וכדומה, לחבר אותם לשם, אנחנו מתחילים קרן, התחילו כבר להירשם, התחילו הפקדות, אני מחכה בעזרת השם שמוטי יחזור, אני מחכה שמייקל יחזור, ולהתחיל לעשות את הסטאפים, את האינטגרציה,
אמרנו שנתחיל מיד אחרי החגים, ממש אחרי ראש השנה, אבל לא נראה לי שיסתייע מבחינה טכנולוגית, אבל לא נורא, פותחים את החשבונות, נחבר אותם. להזכיר לכם שאנחנו עדיין בעשרת ימי תשובה, חבר'ה, לפני יום כיפור, זה זמן טוב לבקש, גם למי שלא מאמין, גם מי שלא בקטע, מה אכפת לכם, תנו לזה הזדמנות, סך הכל זה אמור בעזרת השם לבנות לנו את השנה הבאה. חברת החושן בונה שיתופי פעולה טובים בזמן האחרון, במיוחד גם בגלל הספרדים שלהם ושלנו בצמדי היין וכדומה שהם כל כך נמוכים, וגם הראינו לאלה שבאו לבדוק שאנחנו חד משמעי מתכסים על כל העסקאות קטנות כגדולות. אני רוצה לאחל לכם שבוע מבורך, שבוע מוצלח. אני כמובן, מה שכרגע מעניין אותי זה צמדי היין ואולי הדלק. אני לא מוצא סטאפים אחרים מעניינים, אני מאמין שיש ואני פשוט לא רואה, אני אמשיך לחפש. אבל כרגע אני מתכוון להתמקד בצמדי היין, ובעזרת השם לראות אם הדלק גם יוכל לאפשר לי איזה כניסה. אולי, נראה. זהו, שיהיה לכם יום טוב, שבוע מבורך, שבוע מוצלח, הרבה ברכה, הרבה הצלחה לכם ולכולם. ביי ביי, להתראות.